שלום, צהריים טובים, שבוע טוב. ברוכים הבאים למכללת עמק הירדן, איפה שאני לומד. זה, כמו שאתם שמים לב, להתנהל לימוד שלי, לא מתלונן. הכנרת פה ממש צמודה אלינו. לפני 5 דקות חזרתי ממקום שנקרא המשביר לחקלאי, כן. אמרתי נחפש שם קצת ציוד מעניין, לבנות איזה דיג'. ביקשתי מהם צינורות PVC, אמרו לי שאין. אני התעקשתי ובכל זאת איזה סיבוב, ובאמת צינורות ביוב הפשוטים והזולים לא מצאתי. מה שכן מצאתי זה משהו מעניין שלא הכרתי, זה נקרא צינורות זקיפים, זקיף, שמיועדים לכל מיני תלות מים או אני לא יודע מה. כמו שאתם רואים פה, זה הדיג' שיצא לנו. דיג' ארוך. העמידות שלו, של הצינורות האלה, זה מגיע בצולים. מה שעשיתי, לקחתי 1 צול, 2 צול ובסוף 3 צול. החיבורים נקראים מופה, אוקיי? אז יש לנו מופות מתאימות. פה נראה לי שעשיתי טעות ואני אחליף את זה מחר. לקחתי מופה פה גדולה מדי, כי מצד שני בלי פיה, 1 צול זה קטן מדי בשבילי, ואז זה רק תקיעות. אז הייתי צריך לקחת במקום 1 צול ל1.25, הייתי צריך 1 ל1, כי הקוטר הפנימי של המופה הוא יותר גדול מהקוטר של הצינור עצמו. אבל לא נורא. אז בואו נשמע אותו.